ספר חובה בכל בית עם ילדים. ספר היום בדור שלנו, זה מחזק את כולם, והילדים נזהרים ונשמרים, וזה משהו בתמונות ויפה וחינוכי, ומלא ירד שמיים, אין. קראנו את זה ונהננו, התחזקנו, כל החדים שהתחזקו, כולם רבו על הספר הזה. זה סיכו לעזור לעם ישראל ובנות ישראל. היום חייבים, כאלה סיפורים יש בכלל היום, זה מזעזע. בכל הבתים, בכל חתרי מדרגות, בכל הזה, זה לבת שלי במיליאד. ואת הספר הזה, זה עוד נקו, אני אומרת לכם. כן, החדים שלי קראו את זה, ואיך שכאן, בגלל שהם ידעו מזה, הבנייה של מירי, תראי לך. צעקות, הם עושים לך לחדר מדרגות שם. לא, זה משהו. יש שם מלא חבילות, אז צילמו את זה, צילמו בדיוק. אני לא יודעת, תפסו אותו, אבל הבת שאתה התחלה עם המשטרה שם, ומירי הדינה הזאת. אין, הכל בזכות שקנו את זה, אז הם ידעו את זה. אפילו שאומרים את זה, בית ספר והכל, אבל זה משהו אחר. ילדים קוראים ורואים אני יעקב הורוביץ, אני רוצה את הספר. אתה עושה ספר, משהו מיוחד, מיוחד. ועשינו את זה עכשיו, עשינו גם באנגליש, אבל עכשיו, לדעתי לאומי, התמונות. תמונות שונות. תמונות שונות. שיהיה מתאים לאוכלוסייה. אבל יש עכשיו, אספתי כסף. 25,000 עותקים בחינם. בואי. יש ספרים. עכשיו הם מוצאים, בציבור שלנו אנשים זה תחום סגור, ויש אנשים שנרתעו, הם לא הצליחו למכור את זה כמו שהם חשבו. לכן הם באו את שאלה. אחד האתגרים המרכזיים שמלווים את החינוך הדתי, בעיקר בעידן המודרני, הוא איך להכין את הילדים שלנו לחיים. איך לבנות להם מצד אחד חלומות, תקוות, שאיפות, שמחות, ומצד שני, גם לדעת להדריך אותם, איך להתמודד עם סכנות, עם אתגרים שהחברה המודרנית מעמידה לנגד עיניהם. סוגיית ההטרדות המיניות היא אחת הסוגיות שטרם השכלנו להתמודד איתה במלוא הרצינות והכבוד הראוי לה. ונדמה לי שהניסיון שהרב יעקב הורוביץ עושה כאן בחוברת הזאת לבטח היא אחת הדוגמאות הנפלאות לעבודה רצינית, רגישה, זהירה. מצד אחד רוצה לפתוח בילד, לחנך אותו לפתוח בעולם, ומצד שני גם לדעת איך להיזהר, ממה נזהרים, והכל בתוך מבט חינוכי, מאמין, קדוש. אני חושב שהחוברת הזאת ואלה שעוד תבונה בעקבותיה ראויות להיות חלק מכל בית יהודי ישראלי שרוצה לחנך את ילדיו לאתגרי ההווה והעתיד. ספר הזה שנקרא מה שבטוח, בטוח אני מכיר, אני עברתי עליו, ואני חושב שהוא תועלת גדולה לחסוך הרבה הרבה צרות חמורות שאנחנו בזמן האחרון נתקלים בהן. יש המון צרות שהציבור יודע, והרבה יותר מהן צרות שהציבור לא יודע. ככה שיש איזו תועלת ציבורית, וזה נכתב בשכל ובעדינות. והחוכמה של הדברים האלה זה להזהיר את הילדים בלי שהילדים ידעו ממה מזהירים אותם. וכאן זה מורף בתוך כל האזהרות האחרות, ככה שמי שיקרא את זה ואין לו סיבה מיוחדת לחשוב, הוא לא יבין על מה מדברים, ומצד שני זה נותן לילד כלים להתמודד עם צרות שאנחנו חיים. לדעתי זה פעילות חיובית. תודה רבה. אני רוצה שבאמת, רוצה משאב, לפעמים זה לכל המשפחות. עכשיו זה יש לו תורם שמוכן לתת 25,000 ספרים לחלוקת חינה אם הוא יראה שהרבנים מסכימים לכך. כן. שזה אנחנו עושים, שזה עושים את הפגישה. כך יכולים לחלק את זה בכל בני ברק, כל ירושלים. הלבן שואל אותי, אני מוכן לתת כסף על זה, אבל אפשר שיהיה במחסן, וישיבות לא מקבלים. ישיבות לא ייקחו את זה, זה לא, הכל, לא, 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 לא. באמריקה, חיידר זה ישיבה. חיידר, כן, לא, לא, לא ישיבות. זה גן ילדים ו... אם ייקחו, לא, אני לא יודע, אבל שואל אותי זה דבר טוב. זה הספר ש... זה ביידיש, עשיתי את זה באמריקה ואנגליש, ועכשיו עשיתי את זה בדעתי לאומי ציבור, שיכולים לדבר ההורים עם הילדים, שמירה שלהם. שמירה איזה נושא? שמירה מפדופיליה. פדופיליה? פדופיליה, וגם שמירה. מאוד. יחי, יס.
וזה זה בארצות הברית? בארצות הברית, כן. זה גם כן. ואיך זה מצליח שם? ברוך השם, זה מכרנו כמעט 50,000 מזה. 50,000? 50,000. וואו, זה ממש הצלה. יס, וכן, וזה ביידיש 5,000, מכרנו סאטמר, סקוור, זה פולקומה, ברוך השם. עכשיו בעברית. כן, עכשיו בעברית, זה דתי לאומי ציבור. כן, אני קראתי את זה, מאוד חשוב. אני מאוד מחזק את ידיך, זה מאוד חשוב. גם התמונות במקום וגם המסר ככה בעדינות, מתוך כבוד, בן של מלך, נסיך אמיתי, ממש במקום, אני מחזק את ידיך מאוד, זה ממש מצווה חשובה. תחזק נא ידיך, בהצלחה. תודה רבה, תודה. בהצלחה, תודה.